כן, בואו נראה את התרגיל הבא. נראה קודם מה נתנו לנו. נתנו לנו ש BC, צלע זו, שווה לצלע הזו, BD. וכמו כן נתנו לנו, בספר זה מוגדר ככה, B אמצע של הקטע AE. אז כבר מותר לרשום את הנתון הזה, AB שווה ל-BE. AB שווה ל-B, כי B היא אמצע הקטע AE. גם נתנו לנו הזווית הזו, זווית B1 שווה לזווית B2. אוקיי, אני כותב את זה במספרים, יותר נוח במקום להתעסק יותר מדי באותיות. זווית B1 שווה לזווית B2. בואו נראה, באלף צריך להוכיח ש-AC, הצלע AC, הצלע הארוכה הזו, שווה לצלע DE. טוב, אז אנחנו נעשה את זה בעזרת חפיפת משולשים. נחפוף את המשולשים הגדולים. משולש EBD, המשולש הזה, והמשולש הזה, ABC. ברגע שנחפוף את המשולשים, אז AC ו-D יהיו צלעות במשולשים החופפים, ואז הם יהיו שווים. אז בואו נראה איך חופפים אותם. אני מגדיר את הזווית הזו, DBC, זווית הזו אני מגדיר אותה כאלפא. ועכשיו בואו נסתכל. במשולש הגדול הזה, DBE, יש לנו זווית DBE. כמה שווה הזווית הזו? היא שווה לזווית B1 ועוד אלפא, כן? כל זה. זה B1 ועוד זווית אלפא. עכשיו נלך למשולש השני ונסתכל. הם פשוט משולשים אחד בתוך השני, אז זה קצת קשה. עכשיו נסתכל משולש ABC. זווית ABC שווה לזווית B2, הזווית הזו, ועוד אלפא. אז יפה מאוד. אם הזווית הזו שווה B1 ועוד אלפא, וזו שווה B2 ועוד אלפא, אז הן שוות ביניהן, כי זווית B2 שווה לזווית B1. אני קראתי לזה פה, בפתרון, קראתי לזווית B1 ו-B2, קראתי להם בטא, ואז רואים באופן ודאי, זווית DBE שווה בטא ועוד אלפא, וזווית ABC במשולש הזה שווה בטא ועוד אלפא, משמע שהן שוות ביניהן, זווית ABC שווה לזווית EBD. ועכשיו יש לנו את הדברים שבעצם נתונים לנו. הצלע הזו BD שווה לצלע BC, זה נתון. BE שווה ל-AB, זה גם נתון. ואז יש לנו חפיפת משולשים על סמך המשפט צלע זווית צלע, ובמשולש השני צלע זווית צלע. אוקיי, פשוט הזווית הזו רואים שהיא משותפת לזווית הזו ששייכת למשולש הזה, ומשותפת גם לזווית הזו ששייכת למשולש הזה. אוקיי, אז המשולשים חופפים על סמך המשפט צלע זווית צלע, צלע זווית צלע. אם הם משולשים חופפים, אז כמובן ש-AC שווה ל-D, צלעות שוות במשולשים חופפים. AC שייכת למשולש הזה, ו-D שייכת למשולש הזה. משולשים חופפים, לכן הצלעות שוות. בסעיף ב' אנחנו צריכים להוכיח ש-AK, AK שווה ל-NE. AK שווה ל-NE. עכשיו בואו נראה. בדרך כלל בשאלות האלה זה טיפ קטן, לא תמיד צריך להנהל עליו ולהיות סגורים עליו. טיפ קטן, בדרך כלל סעיף ב' בנוי על סעיף א', ברוב המקרים. לפעמים לא קשורים אחד לשני, אבל ברוב המקרים הם קשורים אחד לשני. איך אני פותר את המוכיח את זה? אני מסתכל על AK ו-NE, אני רואה שהם נמצאים במשולשים האלה, זה במשולש הזה, ו-AK נמצא במשולש הזה. וזה טוב לי, כי כבר אני רואה שתי זוויות שנתונות לי, פה אני רואה צלע, מה חסר לי? חסר לי זווית.
אבל בחפיפה הקודמת, בסעיף א', הראינו שהמשולש הזה חופף למשולש הזה. מה הרווחנו מזה? הרווחנו מזה שזווית A שווה לזווית E. זווית A שווה לזווית E, זוויות שוות במשולשים חופפים, במשולשים שחפפנו באלף. כן? אז זווית A שווה לזווית E. יפה. זווית A שווה, זווית A שווה לזווית E. צלע AB שווה לצלע BE נתון. זווית B1 שווה לזווית B2 גם נתון. ויש לנו חפיפת משולשים, זווית, צלע, זווית. זווית, צלע, זווית. אז המשולש הזה חופף למשולש הזה, ואם הם חופפים אז אין בעיה, AK שווה ל-NE, צלעות שוות במשולשים חופפים. זה הכל, זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שאלות, לכתוב לי שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לפתור לכם כל שאלה שתעלו. כמו כן, אני אודה לכם אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי לעזור להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות. ביי.